בחורף 2022 ראיתי מודעה של מסע נשי לגואטמלה, מסע שמאני נשי, ונדלקתי. זה היה בדיוק כשנגמרו הסגרים הראשונים של הקורונה, כבר אפשרו לנסוע לחוץ לארץ, אני כבר בפנסיה, יאללה גואטמלה. והביקור בהר געש פעיל ככה הדליק אותי, ואז לא נרשמו מספיק, הטיול התבטל, ואמרתי, מה? אני כבר שם, בראש שלי אני כבר שם, אין מצב. ואז הבן שלי אמר, את במילא לא אוהבת טיולים מאורגנים? בואי תיסעי, הוא כבר עשה את הטיול שלו אחרי צבא, הוא כבר היה במרכז ודרום אמריקה, בואי אני אהיה המדריך שלך, מרוויח ככה כרטיס על חשבון אמא. זה, אמרנו יאללה, עשיתי רשימה של המסדו שלי, של השטירקולים כרישי לוויתן, שטירקולים צבי ים, ביקור בהר הגעש, יותר אתגרים ממה שהיה בטיול שהם רצו להוציא, ואז הבן שלי אמר, אוקיי, אבל אנחנו גם נרד באומגה מעל הג'ונגל, ואת תצללי איתי בסנות, אז אמרתי, רגע, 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 כל הפחדים, כל השדים, כאילו מה, יש לי פחד גבהים, ואני כבר בת 62, וכמעט וחצי, והאוזניים, ואני המון זמן לא צללתי, כאילו, מה? אבל בעצם פחדים, זה פשוט סיפור שאנחנו מספרים לעצמנו. כמו שהיה לנו בינואר 2020, כשהנכדים נולדו, הייתה דילמה אם להאמין לרופאים שאין סיכוי, או להיות עם התאומים ולהחזיק את התקווה נגד כל הסיכויים. אז גם שם אני בחרתי ללכת אל הלא נודע עם תקווה, ובחרתי שם להסכים לאהוב גם אם זה יכאב, וההורים הטריים בחרו להצטרף אליי, למרות הקושי שבחוסר אונים ואי ודאות, אז ככה משהו קטן על הרגשות, אני מאמנת רגשית, לא יכולה בלי זה, אז אה, המוח שלנו לא מבדיל בין כאב פיזי לכאב רגשי, ומבחינתו כאב זה סכנה, והאוטומט זה בשביל להרחיק אותנו מהסכנה. להילחם כפה ברח, עובד גם ברמה הרגשית, גם ברמה הפיזית. אז אחד הכלים שאני נורא אוהבת, ואני גם מעבירה בפינה שלי רגש של רגש, בקבוצת הרגע הזה, זה פיתוח מיומנות של הקשבה לרגש, לעצור רגע, לנשום, להיות בשקט, לשאול פנימה מה שלומי, להקשיב, לזהות את הרגש, להסכים להרגיש כל רגש, בלי לחפש היגיון, בלי לשפוט. אז בחזרה לנכדים שלי, הם נולדו עם מחלה מטבולית תורשתית נדירה, והרופאים עשו את המקסימום בשביל להציל אותם, אבל לא היה תקדים לזה ולא נתנו להם סיכוי. אז אחרי 6 שבועות מטלטלים בפגייה, איתי נפרד מאיתנו, שיר יצאה הביתה והיא בת 5.5 היום, נס רפואי, מלמדת את כולנו שהאדם הוא לא המחלה שלו, ובזכות שניהם אני מרצה היום בגנטיקה לאחיות טיפול נמרץ פגים וילודים. אז חזרה לפחדים שלי. אי ודאות זה הפחד הכי גדול. אנחנו מייצרים אשליה של שליטה כדי ליצור ודאות, אבל החיים זה אי ודאות אחת גדולה, וכולל תאריך התפוגה שלנו. והרבה אנרגיה נחסכת כשאנחנו משחררים את מה שלא בידיים שלנו. אז המשפט שהולך איתי, אופטימיסט והפסימיסט מגיעים בסוף לאותו מקום, אבל האופטימיסט נהנה מהדרך. אז בחרתי לצאת למקסיקו וגואטמלה כתרמילאית, טיול אחרי צבא שמעולם לא עשיתי, בגיל 62 וחצי. אבל אומגה, זה פחד גבהים. אז הייתה בשבילי הזדמנות לתרגל שחרור שליטה. נשמתי עמוק, בחרתי לענות. הסתכלתי למטה ולכל הכיוונים, למרות שפחד גבהים לא מסתכלים למטה. והבנתי שעברתי דרך הפחד, יצאתי מהצד השני. והאתגר של הצלילה נפתר בשני משפטים שאמר המדריך, ופתאום האיזון לחצי מסתדר, וצללתי ל-32 מטר במערה חשוכה מלאה נטיפים בסנוטס במקסיקו, ושיא הטיול היה טיפוס על פסגת הקטננגו, 3,976 מטר, כדי לראות את הפואגו מתפרץ, וגם שם למדתי שהכל בראש, ושמערכת היחסים הכי חשובה בחיינו, זו המערכת היחסים שלנו עם עצמנו. וגם כשנדמה שאין כבר כוח ואין אוויר, ביקשתי יפה מכל רגל לעלות ולרדת, לעלות ולרדת, והגעתי. וזה רק פתח לי את התיאבון. מצבים מאתגרים מחברים אותנו לעוצמות שבנו. זה הזמנה לבחון את הסיפורים שאנחנו מספרים לעצמנו, להסכים לאהוב את עצמנו, גם כשהסיפורים האלה מנהלים אותנו. וזה מקרין על כל מערכות היחסים בחיינו.
אז אני אוהבת מסעות בטבע, כמו שכבר אפשר היה להבין, ואוהבת לחבר אנשים לעצמם. והחלום שלי הוא לחבר בין הדברים. ובמסע לנמיביה היו כבר ניצנים של זה, ואני יודעת שזה עוד יקרה. ואני אצא למסעות עם אנשים, ואני אחבר אותם לעצמם, לאהבה שיש להם בתוכם, כי כולנו ראויים לאהבה מעצם היותנו.